שלום, הגעתם לקליניקה אורלי רפאלי. אנחנו ממוקמים באור יהודה. יש לנו מגוון רחב של טיפולים, טיפולים אסתטיים, טיפולי גוף, טיפולי פנים. מגיל מאוד צעיר חלמתי לעסוק בתחום היופי והאסתטיקה. חלמתי לחולל שינויים בכל אישה ואישה. לכן במרץ רב ממשיכה לגדול, ללמוד, להעצים את הידע כדי לספק מקצועיות רבה ללקוחות אשר לא מפסיקות לפרגן ולהגיע. הקהל שלנו נשים וגברים כאחד. טיפולי גוף שלנו זה המסת שומן על ידי ידית קור, הקפאה ללא התערבות כירורגית. טיפולי גוף נוספים זה עיסויים שוודים, הוליסטיים, אבנים חמות, הסרות שיער בשלוש טכנולוגיות, אלקטרודות לטיפולים לצלולית, טיפולי פנים פארה רפואיים, אקנה, פוסט אקנה, פיגמנטציה, על ידי מכשור ועל ידי תכשירים רפואיים המובחרים ביותר. הצוות כאן נורא מיומן, נורא מנוסות, מקצועיות, אמינות, נחמדות, נשלחות להדרכות והשתלמויות על מנת לקדם את עצמן ולקדם את הטיפולים ולתת לכם את היחס האישי ביותר. אני נורא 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 מחוברת אליהם, אני בוחרת אותם ממש על פינצטה. אתם מוזמנים אלינו לפגישת ייעוץ בחינם. אשמח לראותכם, נתראה בקרוב.